ככה מתחילים שיעור יוגה. אוקיי, אז ככה אנחנו מתחילים את השיעור, ובואו נבקש מכם רגע לשבת זקוף. שבו לכם זקוף בכיסא, קצת התמתחו. נתחיל באיזשהו מדיטציה שעוזרת לנו להפחית חרדה. נביא את הידיים כף יד אל כף יד, מול הלב. קצת יותר נמוך, מתחת לחזה, והתנועה תהיה למעלה ולמטה. תתחילו רק לעשות ככה, למעלה ולמטה. ואנחנו כמו חותכים, לחתוך, לחתוך, לחתוך. תעצמו את העיניים, ורק תרגישו את התנועה הזו. לחתוך, לחתוך. אנחנו מדברים על מדיטציה שעוזרת לשחרר חרדות, דאגות, וזה חלק מהדברים שאנחנו עושים בקורס. לחתוך, לחתוך, גב ישר. ואנחנו מוסיפים לזה, ובואו נוסיף לזה עוד משהו, תעצרו, תקחו את הידיים ותקחו את התנועה אחורי האוזניים, למעלה, להעיף את זה אחורה, אחורה ואחורה, אחורה, עוד. עוד, כל הדאגות אחורינו, לזרוק, עוד, עוד, ואנחנו מוסיפים על זה גם, נוסיף על זה גם לחיצה של הבטן פנימה. כל פעם שאתם זורקים את הידיים לאחור, תוסיפו לחיצה של הבטן פנימה, פנימה, פנימה. ללחוץ, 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 בטן פנימה. נוסיף שפתיים עגולות, נושמים דרך הפה. לזרוק, לזרוק, להוציא אוויר דרך הפה, שפתיים עגולות. פעם אחרונה לעצור, לשחרר, חזרה ידיים כף אל כף, ושוב אנחנו רק חותכים, מוסיפים את הנשימה דרך הפה בשפתיים עגולות. ניכנס לקצב, בדיוק, בטן פנימה. בואו נעצור, שאיפה. נשיפה, שחררו את הידיים, ורק לנוח רגע, רק לעצום עיניים, לשבת רגע, ולהרגיש. אוקיי, אפשר לפתוח את העיניים, ובאמת זה היה דוגמה, וגם קצת בשביל להעיר אתכם. אז באמת אתם יכולים לשאול מה קרה, שאיך הכנסנו שיעורי יוגה לתוך התוכנית הזאת. מאחר שאני מהוותיקים ותיקים, אז באמת היה את השיחה הזאת, האם בכלל כדאי להוסיף יוגה לתוכנית? ואז המטרה שלנו הייתה, אחד מהדברים שאמרנו שבתוכנית אנחנו רוצים להביא את החניכים להכיר את עצמם, שידעו יותר מודעות, לדעת מה טוב להם ומה הם באמת צריכים. ואז ישר החלטנו שאולי נוסיף את הקונדליני יוגה. עכשיו, אם אתם שואלים מה זה קונדליני יוגה, למה דווקא קונדליני יוגה? כי קונדליני יוגה זה יוגה של מודעות. זה יוגה שבעצם מלמד אותנו להבין את עצמנו. ודרך התרגול שאנחנו עושים, ודרך המנטרות, ודרך התנועה, וגם הרפיה, וגם מדיטציה, כל אלה ביחד, מביאים את המתרגל לאיזושהי חוויה שלא עם עצמו. להבין את עצמו אולי, ולדעת מה באמת טוב לנו.
אז באמת כשחשבנו על זה התחלתי לבדוק איזה, באמת איך חקרו יוגה בעבר באיזשהו תוכניות או באיזשהו מחקרים שעשו על טיפול באוטיזם עם יוגה. והיה באופן מפתיע, לא מצאתי הרבה דברים שמתעסקים עם אנשים מבוגרים. יותר דיברו על צעירים, ילדים, טיפול בילדים, המחקרים היו מאוד קטנים. לא היה משהו שמספיק היה מרשים אותי, אבל בגלל שחיפשנו את הנושא של מודעות, אז באמת הייתה איזו עבודה באמת ב-2015 על מיינדפולנס, ואמרו שהיוגה יכולה לעזור בשיפור איכות חיים, ודיברו על זה שהיוגה יכולה לעזור נגד חרדות, וגם לשפר את תפקוד מערכת העצבים, כושר ריכוז. כל אלה הביאו אותנו לחשוב שאולי באמת כן כדאי לשלב יוגה, אבל באמת עדיין לא נעשה שום מחקר מקיף בעולם על קונדליני יוגה ועבודה עם צעירים על הרצף. אז זה היה האתגר. התחלנו את הדרך באיזשהו פיילוט, וזה היה באמת ממש ב-2015, ואז בזמנו עוד באמת לא ידענו, לא ידעתי בדיוק איך להתחיל, ואמרנו נעשה 8 שיעורים, והנושא היה להפחית מתח ולהעלות אנרגיה. הייתי אז באיזשהו קורס של יוגה תרפיה, וזה היה הנושא של הקורס, ואמרנו, אוקיי, נתחיל עם זה. אז באמת 8 שיעורים, החניכים תרגלו יחד עם המפקד והצוות, חילקנו שאלונים בהתחלה ובסוף לבדוק אם זה... באמת לא ידענו, לא ידעתי עוד לאן זה לוקח אותנו בכלל. ובסוף הקורס החניכים דיווחו על הרגשה טובה, פחות מתח ויותר רגועים. אבל בהחלט הסקנו מסקנות מהפיילוט הזה, שהוא נמשך איזה 2-3 קורסים. אמרנו שהקורס צריך להיות יותר אינטנסיבי, יותר פיזי ויותר ארוך, כדי שהוא יהיה יותר משמעותי. ואז הלכנו על דרך אחרת, ובערך בסוף 2016 כבר עברנו לקורס יותר אינטנסיבי, 2 פעמים בשבוע למשך כל הקורס, ושם באמת התאמנו את הקורס יותר לצרכים של החניכים היום, שכבר ידענו יותר, גם התוכנית כבר אספה כמה שנים של ניסיון, וכבר ידענו יותר מה אנחנו מחפשים. אז התרגול נהיה יותר פיזי וכלל נושאים מחיי היום-יום, ובאמת החלטנו, הבנו שהיוגה יכולה לתת גם מענה קצת לשחרר ולהרפות מהעומס של הקורס. ובהחלט מה שעמד לנגד עיניי מההתחלה זה באמת איך לבנות את המודעות של החניכים ככה שתעזור להם בעתיד, כן? לא רק בצבא, לא רק בקורס, לא רק בצבא, אלא בכלל לדעת מי אני, מה אני, מה טוב לי, מה אני צריך, מה עושה לי טוב, מה לא עושה לי טוב, להבין את עצמנו יותר. אז השיטה הייתה ככה, לקחנו כל מיני נושאים, כל נושא עבר 3 פעמים, זאת אומרת היו 3 שיעורים ברצף שהם די חזרו על עצמם, כדי שהחניכים יכירו את התרגול ויוכלו לראות איך הם מתקדמים בתוך התרגול ולחוות שיפור. השיעור נמשך 1 שעה והוא תמיד היה בנוי בסדר מסוים, תמיד יש קודם חימום, אחר כך יש איזשהו סט שעליו אנחנו עובדים באותו תקופה, ואחר כך יש איזושהי הרפיה של כ10 דקות שמהווה זמן של מנוחה ואינטגרציה וריפוי, ואז הייתה גם מדיטציה שהייתה קשורה לחומר שדיברנו עליו בשיעור. הדיבור בשיעור מכוון מאוד לחיבור אל הגוף, להרגיש את הגוף, להבין את הגוף, לדעת לחבר את התחושות ולהתמצאות במרחב. השיעורים היו 2 פעמים בשבוע במשך כל הקורס, והדגשנו שאפשר להמשיך לתרגל בבית כל יום, מי שרוצה. שוב היינו עם ענייני השאלונים, כמובן, לפני ואחרי, וניסינו להבין באמת לאן זה לוקח. בסוף הקורס, בשיעור האחרון, הייתה שיחה שבה החניכים היו מספרים קצת גם מה הם מרגישים ואיך היה ומה הם למדו, והיה איזו הזדמנות לשמוע גם אותם. בסוף הקורס גם חילקנו לכל חניך חוברת כזאת, שזה חוברת שעשינו בעקבות השיעורים ברואים רחוק, שנותנת כל מיני, את כל החומר שלמדנו בקורס, שיהיה להם בבית גם, שהם יוכלו להמשיך לתרגל אם הם ירצו. אז אם ניכנס רגע לנושאים שאנחנו מתעסקים איתם בשיעורים, אוי, רגע,
אז תמיד ההתחלה היא בדברים היותר פיזיים, היותר ברורים. אז התחלנו לעבוד קודם כל על מה זה בטן, מה זה המרכז של הגוף, מה זה החוזק הפנימי, מה זה היציבות שלנו והאנרגיה שלנו. אחר כך נכנסנו יותר לעמוד השדרה, ואז עלתה השאלה של מה זה עמוד שדרה, ומה זה יציבות, ומה זה גמישות, ואם אנחנו יכולים לסמוך על עצמנו, ואם יש לי עמוד שדרה או אין לי עמוד שדרה, ואיך היציבה שלי, איך אני יושב ואיך אני מחזיק את עצמי. בהמשך דיברנו קצת על נשימה, ובאמת למדנו קצת על הנשימה כמקור של אנרגיה, שזה כמובן ביוגה מתעסקים הרבה, סיבולת, יכולת להחזיק מעמד, לסיים משהו, וגם איך זה משפיע על מצבים נפשיים שונים, השימוש בנשימה. אחר כך נכנסנו קצת לדברים קצת יותר עמוקים, זה כבר החצי השני של הקורס, שכבר כולם קצת יותר בעניינים. אפשר להיכנס יותר לדבר על מצבי לחץ, מה קורה לי כשאני במתח, איך אני יכול לעזור לעצמי לשחרר מתח. בחלק האחרון יותר כבר נכנסנו קצת ללב גם, ומה זה אהבה, ומה זה נתינה, ומה זה לקבל, ופתיחות, ומה זה לחיות באומץ. ובסוף היה גם קצת שיעורים כלליים על בריאות כללית, על שינה, על איזון וכו'. זה פחות או יותר הנושאים שאנחנו מתעסקים איתם. התוצאות שהשגנו, ואני מסייגת שזה לא במחקר לגמרי מתוקף, אלא זה במחקר פנימי שלנו, אז ש-80% רוב האנשים לא תרגלו יוגה בעבר, 20% לא ישנים טוב בלילה, משאלוני הסיום 33% כן אמרו שהם מתרגלים משהו בבית, שהם לוקחים משהו הביתה. לשאלה מה קיבלו מהקורס, אז 46%, זאת אומרת בערך 50% מהקורס למדו לפנות זמן להרפיה, למדו להרפות. 35% למדו להשתמש בתרגילי נשימה בכל מיני סיטואציות, 31% למדו להירגע, ו-24% למדו מדיטציה. ואם נסתכל עוד קצת על תוצאות, אז השארנו גם שמקום להגיד באופן, במילים מה הם מרגישים, אז באמת למדו להסתכל על הדברים בצורה רחבה יותר, להתחבר לעצמם, למדו סובלנות, להרגיש, משמעת עצמית, פתיחות, ביטחון עצמי, ריכוז, שחרור ממתח ועוד. שאלנו אם היו רוצים להמשיך ביוגה אחרי הקורס, אז 56% אמרו שכן, 37% ענו שלא. וכששאלנו מה התחום המשמעותי ביותר שעזר, אז באמת, אם נלך מהסוף להתחלה, אז המדיטציה היה הכי קשה. אז באמת התרגול של המדיטציה זה היה תרגול שיותר מאתגר אולי, 56% אמרו שהם לקחו. תרגילי נשימה, 65% כן משתמשים, למדו. תרגול פיזי, 67%, והלימוד של ההרפיה, שהוא נתן 84%, שזה באמת אחד הדברים החשובים שהבנו שחשוב לתת. לתת את הזמן הזה להרפיה, ובכלל בתור אנשים בעולם שלנו היום ללמוד מה זה הרפיה, ללמוד להרפות, לעצור, לנשום, חשוב. עוד כמה מילים שמטפלת רגשית שלימדה בקורס, גם היא מורה לקונדליני יוגה, אז היא נתנה איזושהי הסתכלות על חלק פיזי וחלק נפשי, והיא אמרה שבאמת בחלק הפיזי השיפור המשמעותי הוא מבחינת תנועה, קורדינציה, הבנה של עברי הגוף, יכולת שליטה טובה יותר ואינטגרציה יותר טובה בגוף, וגם התחזקות פיזית, שזה כמובן אנחנו רואים ישר, אנחנו רואים את זה במהלך הקורס. ובחלק הנפשי הרבה יותר הרפיה, רגיעה, נשימה, שלווה, לדעת איך לנהוג במצבי לחץ ו... הקניית דרכי התמודדות עם לחץ ביום-יום, יותר תקשורת, יותר ביטחון עצמי, יותר קבלה עצמית ואת האחר, ובאמת ההבנה הזאת שאי אפשר להפריד בין החלק הפיזי והחלק הנפשי, וכשהבן אדם מכיר את עצמו, אז הוא צריך להכיר את עצמו גם בחלק הפיזי וגם בחלק הנפשי. ויוגה, פירוש המילה זה באמת חיבור, והחיבור הזה בין הגוף
הנפש והרוח. אז אנחנו מנסים לבנות את החיבור הזה. המסקנות שאנחנו לוקחים so far, שהתרגול צריך להיות פיזי. בהתחלה התרגול היה קצת עדין מדי, אבל מהר מאוד הבנו שזה אנשים בריאים וצעירים ויש להם כוח והם צריכים לעבוד. אז התרגול צריך להיות פיזי. ההרפאיה היא הדבר החשוב ביותר שהם מקבלים בשיעור, לפי הדיווח שלהם וגם מה שאנחנו חושבים. מדיטציה ונשימה קצת יותר מאתגר. בנוסף, הלימוד הזה לשחרר, להרפות, להתארגן, לפעול, להירגע, לאהוב את עצמך, לתפקד במצבי לחץ, להרגיע כעס, לנשום, וקצת יותר איזון בחיים. אז אם אני אסכם את כל מה שעברנו פה בקורס הזה, או כל מה שאנחנו מנסים, אז אנחנו מדברים על קונדליני יוגה, שזה יוגה שבעיקר עובדת על מודעות, זה מה שמעניין אותנו כרגע. מאפשרת לחניך למתרגל להבין את עצמו ואת היכולות שלו ונותנת לו כלים להתמודד עם קשיים ואתגרים. במסגרת תוכנית רואים רחוק מאוד חשוב לתת לחניכים עוד כלי להתמודד עם האתגרים, ולחלקם זה כלי מאוד משמעותי. ושיעורי היוגה מהווים בסיס חשוב לתפקוד גם בהמשך החיים, יחד עם ההכנה לצבא וגם לעולם העבודה ובכלל החיים עצמם. אז אנחנו מקווים שתמשיכו לתרגל, כל אחד בדרך שלו. ואני רוצה לסיום, לפני כמה שנים הצגנו את זה בצרפת באיזה כנס בינלאומי של יוגה, וכן, הייתי מאוד גאה לספר על התוכנית הזאת, ו... אני מראה לכם. אם זה יעבוד. דידי. איפה? רואים רחוק is a program started in 2013 with the Israeli Defense Force. The program trains young adults on the autistic spectrum in order to incorporate them in the army and use their special capabilities. Right from the beginning, we decided to include Kundalini Yoga throughout the program. We knew that the students will face challenges like stress, anxiety, acceptance, and overcoming their body and mind's limitations. Nowadays, we are on our 9th course of Roim Rachok. During 3 months of training, we practice in their classroom or outdoors. We teach body postures, breathing techniques, and meditations. At the beginning and at the end of the course, we give them a questionnaire asking about their everyday life, sleeping habits, and challenges. Analyzing their answers, we found that most of the students feel that the Kundalini Yoga is a very helpful tool. They report feeling better, being able to relax and concentrate more easily, and have a better understanding of themselves, their body, mind, and soul. In the future, we wish to expand our program to more civil professions. We see it as a way to change society, to become more accepting, understanding that we all have our special gifts in this world.